שלום אינטרנט, היום יום שני, אני זיו קיטרו, ואני רוצה ללמד אתכם היום איך עושים תגובת וידאו ביוטיוב. הסיבה שאני רוצה ללמד אתכם את הדבר הזה, כמובן הפרויקט שלנו, Bits of My Life in Israel, שאליו תוכלו לגשת ממש כאן בקישור הזה, אם אתם רוצים ללמוד יותר. והרבה מאוד אנשים רוצים לעשות תגובות ביוטיוב, ואפשר לעשות תגובות וידאו, והם לא תמיד יודעים איך בדיוק עושים את הדבר הזה. אז הגעתם לאיזשהו סרטון שאתם רוצים להשאיר לו את התגובה שלכם, ואתם רוצים לעשות תגובת וידאו. באופן כללי, כל פעם שאתם רואים איזשהו סרטון כזה, אז יש לכם כמובן את האזור של המסך שמציג את הסרטון, ולמטה יש לכם את האזור של התגובות. כדי להשאיר תגובת וידאו, כל מה שאתם צריכים לעשות זה דבר מאוד מאוד פשוט. גוללים עד שמוצאים את התיבה שבה משאירים בדרך כלל תגובה, לוחצים עליה, ושימו לב, ברגע שלחצתי עליה, אני יכול אמנם להקליט טקסט, אבל פה בצד יש לי קישור קטן, צור תגובת וידאו. אני משאיר באנגלית שזה video comment. לוחצים עליו, זה מביא אותנו למסך הזה. המסך הזה יש בו שתי אפשרויות. הראשון, בחר סרטון, זו ברירת המחדל, ועלה סרטון. בואו נתחיל בבחר סרטון. יש לכם פה רשימה של כל סרטוני הוידאו שהעליתם עד כה. כל מה שאתם צריכים לעשות, אם זה סרטון שכבר העליתם, הוא לבחור את הסרטון ולהגיד, השתמש בסרטון הנבחר. זה הכל, לא צריך לעשות שום דבר יותר מזה. אם לא העליתם עדיין סרטון, ואתם הכנתם סרטון שהוא סרטון תגובה שאמור להיות, אז אתם הולכים להעלה סרטון, ואז עוברים להתחל. זה יעביר אתכם לעמוד הרגיל של העלאת סרטון. עושים מעלה סרטון, בוחרים את הקובץ שאתם רוצים לעלות, הוא יעלה, ובסיום הוא יישאר כתגובה לסרטון הראשי שממנו התחלתם בכלל, שזה כמובן אמור להיות, אם אתם מדברים על Bits of My Life in Israel, הסרטון הראשי הזה. שלום אינטרנט, אני זיו קיטרו, וזה סרטון ההסבר המלא לפרויקט Bits of My Life in Israel. כמו שאתם רואים, כל התהליך נורא נורא פשוט. אז קדימה, קחו את הוידאוים שהכנתם ותתחילו להגיב איתם לסרטון הראשי, כמו שאני אומר כל הזמן. בנוסף, אם אתם כבר כאן, אז בואו אני אספר לכם על כמה סרטונים חדשים שעלו. קודם כל יש לכם את הילדה החמודה הזאת כאן, רצה ומתרוצצת בבוץ יחד עם כלבלב חמוד. יש לכם פה את הילה מכינה אוכל, לא בעצם היא לא מכינה אוכל, היא מצלמת את ארוחת השבת, היא לא עושה שום דבר חוץ מלצלם, למה שהיא תתאמץ. ויש לכם גם את אבירם שתלה כביסה עד עכשיו, מתחרפן, ממש פה. אלו רק כמה מהסרטונים שיש לנו, יש לנו עוד המון המון המון, ייכנסו לאתר שלנו www.bitsofisrael.com ותוכלו לראות שם מלא מלא סרטונים, צפו בהם, תגיבו אליהם, תעשו להם לייק, אתם יודעים, ותפיצו הלאה וכמובן תצלמו בעצמכם. בסוף השבוע או בשבוע הבא אני אספר לכם בדיוק איזה פרסים יש לנו ואיך זוכים בהם. אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד, כל מי שאלה עד עכשיו וידאו בהחלט משתתף בהגרלות כדי לזכור בפרסים האלו, אבל יש עוד כל מיני דברים, התפתחויות ודברים מגניבים שקורים, אז זה חשוב, וזהו זה. ביי בינתיים, תמשיכו לראות סרטונים, אני הייתי זיו קיטרו, אתם הייתם האינטרנט, ואנחנו ניפגש פה בעוד כמה ימים.